ماشي بحكي عليك بحكي عليك والله انا بقى بنحكي شفته معنا بحكي عليك في 95 ممنوع بقى ولا مستوطن هان الجيش بلاي مؤهل ويجي وتسلم؟ אתם כרגע... תן לי רגע בבקשה לצלם. בבקשה. אפשר? אתה יכול... מה שאנחנו מבקשים יותר שנייה, לפני שאתה מצלם, או שתוך כדי שאתה מצלם, אנחנו מבקשים, תחזרו בבקשה לתוך הוואדי, אין לנו שום בעיה שתעשו את מה ש... עד איפה ה... גבול שטח הצבאי הסגור, מה שאנחנו סימנו, זה למעשה את כל החלקה הזאת. הסיבה שסימנו את זה, למרות שזה קרקעות שאין לנו שום בעיה שבעלי הקרקע יטפלו, יאבדו אותם, אתם כרגע מבצעים איזושהי תהלוכה, הפגנה, שלא אושרה על ידי משטרת ישראל. צריך אישור. תפנו למשטרה, כרגע... יש פה משטרה? מה זה? יש משטרה בקריית ארבע. אתם מתבקשים בבקשה לחזור אחורה. רגע, אתה אומר שבעבדי כן אפשר להיות. אני אומר, בעלי הקרקעות שרוצים לאבד את הקרקעות שלהם, אין שום בעיה שאבדו את הקרקע שלהם. חקלאי שאתה מביא באדמות. אני ממש לא. תודה רבה, המשך אותו. אתם מודעים לאוהל שהקימו פה בניגוד על אדמות פרטיות? אתם מודעים? חברים, אתם מודעים? אני שואל. אני לא מנהל אתכם עכשיו שיח ודו שיח על קרקעות ולא על אוהלים. יש פה צו שטח צבאי סגור. אני לא חוקי. תסתכל איך אתם נראים. עזרה. תראה איך אתם נראים, אתה מדבר על אלימות. נגמרה השיחה בינינו, יש לכם 5 דקות לעזוב את המקום ולצאת מהקרקעות האלה, למעט בעלי הקרקעות שרוצים להמשיך. עכשיו רגע, לצאת מהשטח, בעלי הקרקעות. פה למעלה, על ההר, על ההר, אנחנו יכולים להיות? מעבר? בגבעה פה. חברים, אני לא רוצה להגיד... בגבעה, אני שואל. אני עוד שנייה אסתכל לעומק בתוך הצו, אתם מתבקשים כרגע לחזור אחורה, תודה. אנחנו לא נסביר את זה עוד פעם. בבקשה לחזור אחורה. טוב, איפה... יקרמרו על אמא